זינוק חד בקניות של הישראלים בחודשים יולי ואוגוסט, כמעט 250 מיליארד שקלים יותר מהקיץ שעבר. הקמעונאים מרוצים, אבל גם חוששים, כמו ששמענו עכשיו, ממה שצפוי בספטמבר, החודש של החגים, שעלול להיות חלש מבחינת הקניות. ערב טוב, אריאל גנות. ערב טוב. מנכ״ל גם החברת סליקת כרטיסי אשראי. אז מה שקרה השנה באמת יוצא דופן, כי החגים יוצאים קרוב מאוד לחופש הגדול. נכון, מה שקרה השנה זה תופעה ייחודית. בעצם אין לנו פער בין יולי-אוגוסט, שהם מוקדי קניות קמעונאיות, לבין החגים. אם בכל שנה היה לנו את הקניות של יולי-אוגוסט, ולאחר מכן הפוגה וקניות לחגים בנוסף, השנה הכל הצטבר יחד. ואיך נראו באמת יולי-אוגוסט השנה ביחס לשנים עברו? הם היו, יולי-אוגוסט היו חודשים מצוינים לענף הקמעונאות בישראל. דבר אלינו, אנחנו רואים את הנתונים שהעברתם לנו, ממש זינוק חד. בהחלט, באוגוסט, עוד לא נגמר אוגוסט, הימים האחרונים של אוגוסט הם בכלל מצוינים בכל ענפי הקמעונאות. אבל אנחנו ממש רואים פה שאם בשנה שעברה בתוך חודשיים רכשו ב2 מיליארד שקלים, אז השנה ברבע מיליארד שקל יותר. בהחלט, בהחלט, מכיוון שעשו ביולי-אוגוסט כבר את הקניות לחגים של מוצרים בני קיימה, מתנות, ביצוע כבר חלק מהקניות לחגים כבר החלו עכשיו באוגוסט. בהחלט כן. תגיד, אז מה יהיה בספטמבר? כי באמת הרשתות בלחץ, אני מבין. אכן, חודש ספטמבר צפוי להיות חודש קשה, כפי שאמר רמי לפניי. א', אין ימי עבודה, אין ימי עבודה של מחירות. ובנוסף לכך, אנשים כבר קנו ביולי ובאוגוסט, ובספטמבר הם יקנו פחות. ולכן זו בעיה לא פשוטה לשוק הקמעונאי. אז תגיד, מה הם עושים? איך הם נערכים? אם יש בכלל מה לעשות? אז קודם כל צריך לשמור את הרזרבות של אוגוסט. ובנוסף, בהחלט קמעונאים צריכים להיערך לקבל אשראי, שיאפשר להם לשלם באוקטובר את משכורות ספטמבר ואת ההוצאות של ספטמבר, כי ספטמבר הולך להיות חודש קשה. נתון מעניין נוסף, שגם הלמדה אותו מהשנים האחרונות, שימי חול המועד איבדו את ערכם כימים של גידול בקניות הקמעונאיות. אנשים בחול המועד, ואנחנו רואים את זה במהלך של כל השנים האחרונות, דווקא מעדיפים לבלות בחופשות, כן. מעדיפים לבלות בטבע. לעשות את הקניות בחול כבר. או בחול, כן. והימי חול המועד הם גם לא יפתרו את הבעיה. אריאל גנות, תודה רבה לך שבאת. תודה, תודה.